שלום רב, שמי מילה מוגינלר, אני פסל ויוצר. בעקבות האסון והשואה שעברנו בעוטף עזה, אני מציע לכם להשתתף ולתמוך בפרויקט מאוד מיוחד של להרים חנוכיית ענק בעוטף עזה. סמל למלחמת האור בחושך. יצירה שתובל על טרף של טנקים במשקל של 80 טון, רוחב 10 מטר, על גובה של 10 מטר. כמו שאנחנו עם נצחי ואיתן, אנחנו פה לנצח נצחים. הסמל הכי עוצמתי שיש לעם היהודי. וזה קול פנימי שאומר, אמיליו, יש לך את היכולת. הרמת המון פסלים כבדים, עוצמתיים. זה הזמן לעשות את החנוכיה הזאת. אותו חומר שאנחנו משתמשים בו כדי להתגונן נגד הטילים, אותו חומר, אותו בטון משוריין, ניצוק לתוך אדמה ונרים חנוכיה קדומה. ועד חנוכה אפשר להציב אותה כדי לקבל את החיילים שחוזרים מהמלחמה ואת האזרחים שחוזרים לעוטף עזה. תעזרו לי. בואו נרים את זה ביחד. בואו נעשה את הדבר הזה. הגיע הזמן לסמל יהודי חזק.